וואלה, יצא פצצה, הכיוון. איזה נופים. בפושדו, תן לו לעבור. אמיר. ירץ באמצע. אתה יתאים לך, יוסי. יתאים לך. שומע? תסתכל עליי. אני צריך כל האופניים שלי טובים. לא משנה, אני אבין לך זריקת ימים. הכל מוקלט, אמיר. חבר שלי, החדש? שמאלה, יופי. יופי, אתם רוצים אותם שמינים או לטפס קצת? לטפס, לטפס. קצת לטפס, לא? אמיר, אל תעשה עכשיו פרדסים, אחי, אין קשר, אחי, בוא ליער. אתם רוצים, ליער זה שבילים לטפס. כן. אז לטפס. איזה לטפס? מה לטפס? אחי, הלכנו פה מהפעם, שבילים מגילים, אמיר. יש אבל גם עליות, ציר. כיף ללכת בעליות. לא, הוא מדבר על להיכנס לסלעים, אחי. לא. אין לי בעיה, אני גם. מה שרוצים. אני כל מקום הולך. היי, פספחת. היי. תודה כמה ימים קרים, נסי. 1,500 שקל. תגיד שהאלה? הוא עם ביצים, נכון? למה? לא? יופי. כמה כסף? אני מביא לך אחד. בן שנה יכולים... בחינם מה תקחת. אני לא אוכל לתת. ברור? לא רק לא אוכל לתת. בגיל כזה הוא לא יתרגל אליך לעולם. הוא לא יתרגל אליך לעולם. אתה כל הזמן רק אתה לא תהנה ממנו. נראה לי, הייתה פה שריפה, כאילו. היה פה שריפה, אתה לא רואה את שמאל? תסתכל, את שמאל, מה לא? והם פורקים בבוצה. חבר'ה, תראו, יש בצנתים. דודי, פה מותק. חבר'ה, אתם יודעים לעשות רק במקום? רק. רק. קח, היי, תסתכל יוס. יש יותר מזה? דודי. לא, אמיר שאל אם אתם יודעים. אמיר, יא מבול. זה לא טוב ככה? תסתכל. היי.
לגנול. אחי. כן, כן. אמרתי לך שהייתה שם שריפה, אתם אומרים לי לא, שרפו עליך. לפני רגע אמרת לא. כן, לא, אמיר אמר, היה שריפה, בטח שריפה. האזור של היקב לא היה. בטח. היי. הנה, זה צמיחה חדשה. כן, זה צמיחה חדשה, אבל היה פה שריפה, מה זה? רואים את העצים, תראה את העץ. היה חופשי. בטח. היי. כיף לכם. איזה כיף זה, התחלנו איתו בהתחלה, זוכר? מי? אני מכיר את כל ההתחלה שלי. מה זה? זה לא נכון, הוא היה חזק מעט. זה הבן של הסוס המהיר, איך קראו לו? איך? מיסל, מה? בהתחלה התחלנו גם איתו יוסי, הייתי אומר יוסי שומע אבל ירביץ לו. לא היה לו כוח לזוז, אחי. כושר. תשמע משהו על זה? אמיר, איך הוא בא אליי, אמיר? הוא רואה את יוסי, הוא רץ אליו. יוסי הוא רץ, אחי. אני הולך במנית, בצד השני הוא רץ, אחי. הבאת לו חיים. קובי, לקראת החיים. אתה לא צוחק, הוא רץ אליו, יוסי. במנית? אחי, כאילו אני אבא שלו, הבן זו. בהתחלה, הוא היה צריך. אמיר, אני עושה, לא צריך לתפוס לי, שומע? לא שימצא, אני עושה מפה ומשם. תראה את החרבה, במנית, תקשור אותו, לא מצא. עכשיו הוא בא, הוא רואה את יוסי, תקל. פותח את השם. אני הולך לפה, הוא רץ. בוא אליו. תקל, ואיך הוא רץ? בחיים לא ראיתי דבר כזה. אני מבאבס אותו, נשך אותו, לא שיחקו אותו לפני זה בחיים. ברור, מה, אתה נותן יד. אמיר, ולא, בוא לידי, תבוא, תקרא שיעורים, בוא, גינה, מה קרה? מחכים לך כלב. הנה, יוסי, תורן, לא פעם. מה זה? תקרא, לא, אתה יוסי, תקרא. נפתי להם את הספסה, כמה פעמים אתה רוכב בשבוע? טוב. טוב? עכשיו הוא פעמיים. פעמיים? הסייח שלי חזר, אני צריך לעבוד גם על שלי, אני לא יכול, אין לי זמן. למה, זה לא שלך? יש של קובי גלגמית. קובי גידל אותו. אוקיי. אתה יודע, זה לא רוכב, אחי. עומד. הוא קנה סוס. לא, תמיד היה לסוסים, אבל הוא עם סיפטיר קו, אחי, וזה עומד כל היום ככה, על 250 מטר מנס לבד. באתי אני ועמק, כאילו אמרתי לו, תקשיב, הסוס שלי עוד לא רוכב, הוא הצייר, אני יכול לרכב עליו קצת? אמר לי, וואלה, כן, תראה לי טוב, אני סומך עליך שתשמור עליו. חשוב, בטח. אמרתי לו, זה ברור, אחי, אין ספק. לקחתי אותו פעם ראשונה, אחי. הוא אומר, בוא נלכים, מי עבר? איזה אילוף הוא עבר, אחי? בקיצור ככה פעם, פעמיים, שלוש, אתה יודע, אבל מה האופי? מההתחלה? מת עליו. יצאנו לרכב מזמן, שכחת בהתחלה. כן, הוא הלך אחלה, מה, לא הבנתי. ירדנו לרמת הגולן איתו ביחד. כן, זה פעם ראשונה שלקחת אותו ובכל פחד. גם אני פעם ראשונה. הוא ישרוד יומיים, אתה לא לא הבנת? פחד עליו, הוא ישרוד. כן. אח שלי הוא ישרוד, אחי, כוח יש. אבל אתה לא הבנת מה היה הקטע. אני גם באותו זמן פעם ראשונה רכבתי על הסוס. זוכר, הבאת אותו בדיוק מרם. כן, יום לפני. איזה יופי. איזה יופי. במבי, בטח במבי. במבי יפה. אבל תראה, השרפות האלה מסכנים, הם... כן. אולי את החיים, אחי. אין להם אוכל.
לא תתקדם לסלוק אחד בקשרה, אחורה. לא. תעשה לו קצר. הוא לא רוצה להגיד, הוא שותה בו. הוא עושה לו קצר בינינו. הוא לא רוצה לקצר אותו. הוא שותה. הוא לא רוצה לקצר אותו. אני אתן לך רק אם תתנהג יפה וכמעט נצחה. אתה רואה שיעורים שלי? מה? הלכת לרם? אתה לא בא לטיול. לא בא איתנו. אתה בא לביגן? איזה יפה. איזה יפה. פה זה בן שמן, לא? לא. רותי שואל אם פה זה בן שמן. לא, זה לא בן שמן. אתה היית אוכל פה. פה הייתי אוכל אבל. זה דומה כפרה. כן. אני מבחינתי זה הכל ירושלים. כמו שהייתי איתו, שרוי צרפתי, תביא אמיר. פה למעלה על הר כזה. היית כאן, לא יודע, כמו רשש. יש תשפיץ למעלה, אז באתי לשם יום אחד עם חברים, עם אופנועים וזה, ואחד שרק קח את הידע כפרה. הכל. אז דופק סלפי, ערן חבר שלי דופק סלפי. חבר'ה, אנחנו פה בחיריה, ולא פתח. בחיריה, אתה יודע, גמר אותי. אתה בן זמן, אתה בהוד השרון בכלל.